ישנו מנהג שהגיע מאחינו ואחיותינו בני עדות ספרד, אלו שגורשו מספרד, שבליל תשעה באב כל אחד יושב על הרצפה בזמן קריאת איכה ולידו נר. וממש לפני שמסיימים את מגילת איכה, בפסוק למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים, כל אחד מכבה את נרו. ואחרי שמסיימים את המגילה, מדליקים מחדש שיהיה לכל אחד אור, והולכים הביתה. רב שלמה קרליבך מצא את עצמו באחד מבתי הכנסת האלו בצרפת, בתחילת שנות ה-60, והוא ראה משהו שבאמת חיזק אותו מאוד, וגם קרע את הלב שלו. הוא ראה יהודי ש... בסוף איכה חיבה את הנר שלו כמו כולם, אבל בסוף איכה, כשסיימו את המגילה, כשכולם כבר הדליקו מחדש את הנר, אותו יהודי סירב להדליק שוב את הנר שלו. והוא נשאר שם על הרצפה, בחושך. ואני מרגיש שאם הייתה איזושהי הסכמה כללית של עם ישראל כיום, שאנחנו מחליטים, ריבונו של עולם, בלילה אחד, תשעה באב, אנחנו נשארים בחושך ומסרבים להדליק נרות מחדש עד שתדליק לנו את הנר תמיד, הנר התמיד שאנו מייחלים לו. אולי כל העולם שלנו היה נראה אחרת היום.